טוב, חברים, חבר שלי פה, אנחנו רוצים לעשות לכם את ההצגה של שיר. אמנם אנחנו בני 9, אבל רגע, אנחנו עושים קאבר על לא לפנות אליי. אז עכשיו, אראל, נו די. שרטון! אז אנחנו רוצים עכשיו לעשות לכם את ההצגה. לא לפנות אליי. אראל, נו. לא לפנות אליי. אל תקשיב לו, רגע, אראל, סתום רגע. אז לא לפנות אליי. כן, תורידו לנועם, מה אמר? אנחנו עושים את זה. אנחנו נגיד לכם כבר ביום שלישי. תקשיבו, תשמעו, לא לפנות אליי, לא לדבר אליי. אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי. כיף איתי חוויה ממש ממליצה לך. לא לפנות אליי, יאללה, עכשיו אנחנו ביחד. לא לפנות אליי, לא לדבר אליי. אל תבוא אליי, אל תתקשר אליי. כיף איתי חוויה ממש ממליצה לך.